כך עייפה. את רואה? חוץ מאלה שישנים ועובדים בלילה, יש גם את אלה שמזדרגים עכשיו במיטה. כן, כן, חלק מהאנשים מזדרגים עכשיו במיטה. זו בעיה מוכרת. אבל זה לא ייגמר טוב. אני מבטיח לכם. חוץ מאלה שמזדרגים בלילה, יש גם את אלה שמתים בלילה. ואף אחד לא רוצה למות, אבל מישהו חייב לעשות את המלאכה. זהו הרי לך לילה, ככה הוא נראה. וכמה ללכת כל כך רחוק, עצם זה שחשוך בלילה, כבר מראה לכם איזה נחש גדול הוא. אבל ממני לא ינצירו את הסבל בחושך, אני רואה הכל. טוב. שלום. אבקש כוס קפה. חלק מזדרגים בלילה. חלק מתים. חלק עובד. סליחה, אפשר לקבל קצת חלב? תיכנס ותיקח לך, טוב? סליחה? אני חושבת שנשאר קצת חלב במקרר. תיכנס ותיקח לך. אבל זה בית קפה שמגישים. מ-6 בבוקר אני על הרגליים. בעל הבית נסע לטורקיה, ואני נשארתי כאן לבדי בלי עזרה. מה יש לו לעשות בטורקיה? הוא נסע להחזיר את אשתו. היא ברחה ממנו! עם טורקי! למה? היא נמצאת שם בחופשה עם הילדים. הילדים הם בכלל ממנו! אז אני יכול לקבל קצת חלב? אם היית מפטר פעם, כדי שלא אצטרך לקום, היית עושה לי טובה גדולה. הבעיה היא שאני לא נוהג לשתות קפה בלי חלב. רק הפעם. אבל הקפה לא יהיה טעים לי. לא הייתי מבקשת ממך, לולא היה לי ממש קשה לקום מהכיסא. הבעיה היא שאני לא נוהג לשתות קפה שחור. אז אתה מאלץ אותי לקום? אחרת, איך יהיה לי חלב בקפה? איך יהיה לי חלב בקפה? אם היית מתחשב בי, היית יכול להיכנס לך ולקחת לבד. כן, אבל אני לא מצרקה, נכון? תביני שאני באתי והתיישבתי בבית קפה כדי שירגישו לי ולא אצטרך לקחת לעצמי. כי אם אני אצטרך אותם לצטרך שעצמי בבית קפה, אני מעדיף כבר לא לשתות בכלל. אז אולי באמת. מה? לא תשתה. אבל בשביל מה התיישבתי בבית קפה? אני יודעת בשביל מה. אני מת מצטער. אפשר לקבל קצת חלב? אני חבב אותה מאוד. הייתי רוצה לוותר לה. אבל למה שאני אוותר? זה לא שאני קטנוני או משהו. אבל אולי בא וזור אצלם מאחורי הגב, אחר כך שאני חלש יופי, שאפשר לנצל אותי. אתה מבין אותי! אתה מבין את הבעיה שלי! יד קשה בעולם קשה! וזורי! אבקש חלב! אבל מיד! שבת! למה אתה מפחד להיות רק עליי? תראה, אני לא מפחדת להיות ריקה אליך. זאת לא בושה. חיוך קטן, נענוע ראש, זה בשביל אישה עולם שלם. אם אנחנו רוצים שיהיה בינינו משהו יפה, אסור לנו לפחד מן הרגש. משהו יפה? אתה מבין על מה היא מדברת?